זה מה שאתה חושב? סבבה. זה בסדר? מה זה התשובה הזאת? תגיד מה אתה חושב על זה, נענה לך יופי. כן. מה זה התשובה הזאת? תשאל אותי שאלה. סבבה, אנחנו נענה כמו שאתה נענה לך, אין בעיה. יאללה, צ'אלנו, צ'אלנו. גיבי צ'אלנו. יאללה. טוב, ליאור, מקום חמישי זה... מקבלים מדליה? לא שמעתי. מקום חמישי זה מה שציפיתם, זה המטרה. אני חושב שכשראינו את הבית, והנבחרות, כולל הנבחרות שניצחנו, אמרתי שכל משחק פתוח בתחילת השבוע, ובאמת האמנתי בזה. אני חושב שהעובדה שעד אתמול לא ידענו מי עולה ומי יורדת, מספר את הכל. אתה שואל אם חמישי זה מכובד, אז חמישי א' זה מכובד, ב' אני חושב שהדרך שהושג המקום הזה, הדרך שהושגה המקום, הושגה, whatever, היא מכובדת, היא יפה, והרווחנו גם עוד כל מיני דברים בדרך שאני חושב שנקצור את ההמשך של הפירות בשנים הבאות. טוב, בוא נשאל את זה הפוך, למה לא עלינו? למה שלילי? למה שלילי? לא, עזוב, לא שלילי. לא, אני, כן, למה? שאלה לגיטימית, אני אגיד לך למה לא עלינו. אנחנו לא עלינו, אני חושב, כביכול מאותו סיבה שלא ירדנו. כל משחק היה משחק פתוח, מסתבר ש, אתה יודע, האבסורד הוא, שלפני הזוגות אתמול ידענו שאנחנו לא עולים, היה לנו 6 נקודות ולפולין היה 5, ואם היינו מצחות הזוגות היה לנו 7 ו-5, והם עדיין עולים בגלל השיטה. אז אני חושב שהדרך שהגענו למקום שהגענו היא מכובדת, היא טובה, היא הצלחה, ניצחונות יפים של יוליה ויפים של שחר, והזוגות היה בסדר גמור. לא עלינו כי הפסדנו משחק שהיה משחק חשוב, ובסופו של דבר הוא זה שקבע את משחק זוגות, הוא זה שקבע אם נעלה או לא, ולצערי לא עלינו. אבל הדרך, אני חושב שהם מסתכלים אחורה ומסכמים את כל השבוע, אז אנחנו לא מאוכזבים מאיפה שסיימנו, ואנחנו יותר חזקים לשנה הבאה. יש ליאור אילו שהם תובנות או לקחים שאתה כבר יכול להצביע עליהם לקראת ההתמודדות הזאת בשנה הבאה? תראה, אני חושב שנבוא קודם כל שנה הבאה יותר חזקים, יותר מאמינים בעצמנו. הוכחנו שאנחנו כנבחרת יותר מגובשים, יותר מקצועיים ויותר טובים. השגנו, ניצחנו, עם שנה שעברה ניצחנו שני משחקים שאחד היה חשוב ואחד כבר היה garbage time, אז הפעם ניצחנו שני משחקים חשובים, ואת המשחק הזה שהרומניות עלו חוץ מהזוגות בהרכב מנצח, הרכב חזק, אז עדיין ניצחנו, זאת אומרת ניצחנו 3 טייס והפסדנו 1. אז אני חושב שנבוא יותר מאמינים בעצמנו, ושנה הבאה גם סיימנו חמישי שזה חשוב לדירוג של שנה הבאה, ואם תהיה לנו הגרלה טובה אז אולי גם נגיע לפלייאוף. שנה שעברה 3, או שנה 2, שנה הבאה 1. אתה צודק? איזה חיוביות, אז מה היו הנקודות הרבה שלנו בפגש שלנו? בכלל, בכל הרבה. אתם עבלות ללכת? כן, אפשר, אנחנו עוד איזה שאלה. אפשר תעניין? לא, אני רוצה לענות. אני. מה הייתה השאלה אותה? מה הייתה הנקודות הרבה שלנו? אם אתה מסכם את זה, כאילו, על מה נפלנו? על הגבלה? אני חושב... לא. קודם כל נפלנו, זאת לא המילה הנכונה. למה לא עלינו? אוקיי. אני אומר, למה לא עלינו? בגלל שהפסדנו משחק זוגות, שאם היינו נצחים אותו, אז היינו עולים. בסדר, ברור. יש יותר כמו שקיבלנו גול. אם בולגריה היו מנצחים את לוקסמבורג, אז גם כן היינו עולים. כל האלה רעשינו. נכון. אני לא... אתה שואל אותי אם היינו צריכים לעשות משהו אחרת בראייה בדיעבד? לא. נקודה. זאת אומרת... לא אם היינו צריכים לעשות. מה היו הנקודות? למה לא עלינו? מה היו הנקודות תורפה? תגיד... יהיו לנו חוסר ניסיון, לא יודע, אני רוצה להגיד לך, הנבחרת שהפסדנו לה, אם אתה מסתכל על הנייר, יותר טובה מאיתנו. אוקיי, אז למה הולנד לא? אבל מה זה קשור? איזה בית היה להולנד? רומניה? אבל גם אנחנו הצלחנו את רומניה. אז מי, אבל הולנד עם לי שחקניות בטופ 100. סליחה, שתיהן שחקניות מצוינות, דבר ראשון. בסדר, אני לא אומר, גם שתיכן שחקניות מצוינות. נכון, אבל הפסדנו לנבחרת. כאילו, אל תשמעו שרדוונסקי היא עשירית בעולם, היא מצוינת בזוגות. זאת שהיא שיחקה את הזוגות, היא עשתה גמר לפני, סליחה, בבריסבן עם הבת זוג השנייה שלה, שהם לא שיחקו והם הפסידו לבולגריה. שתיהן כאילו מצוינות, יוליה ניצחה שחקנית טובה מאוד, אני הפסדתי שחקנית מצוינת, והפסדנו בזוגות לשתיים טובות מאוד. זה לא שהפסדנו
בנות שהיינו צריכות לנצח וזה היה על הנייר סגור. פשוט הן יותר טובות מאיתנו, כאילו נקודה, מה לעשות? צריך גם להודות לפעמים. יכל ללכת גם לכיוון שלנו, אם אני הייתי מנצחת, אבל זה לא הפתעה שאני גם הפסדתי. ואם היינו נצחות הזוגות, אז גם, ואם יולי הייתה מפסידת היחידים, אז זה גם לא הייתה הפתעה. אבל אתה יודע, זה טניס, זה ספורט, אי אפשר לצפות לפני. אני לא חושבת שהפסדנו לנבחרת שהיא פחות טובה מאיתנו, זה הנקודה. ברור שלא, והפסדנו כאילו לנבחרת שהיא ברמה שלנו, היה לנו את היתרון ביתיות, כאילו יכלנו לנצח. תקשיב, בספורט... יכלנו לנצח, אבל זה טניס כמו שיכלנו לנצח. אז בספורט יש יום כזה ויום כזה, נתנו את המקסימום כנבחרת. אני חושבת שצריך לקחת את הכי חיובי מזה, לא צריך לנסות ולחפור למה, למה, למה. אנחנו נבחרת צעירה, אנחנו נבחרת טובה, אנחנו נבחרת כבר שנה שעברה אמרנו של כמה שנים להמשיך. לא צריך לחפש את הלמה, למה. שיחקנו טוב, הצגנו טייס מצוין, אני בטוחה שהקהל נהנה. לא עלינו, קרה, אף אחד לא ציפה שנעלה ב-100%. הפסדנו לנבחרת מצוינת, וזהו. עכשיו השאלה היא, ממך כאילו מצפים בתור ואת 11-10, מצפים כאילו שעם יתרון ביתיות, או תוכלי לנמנף את זה כמו שבדייביס עשו. ובפועל כאילו ניצחנו את מי שניצח, היינו צריכים לנצח, הפסדנו למי שהיינו צריכים להפסיד. שאלה אם את חושבת אולי שהרף ציפיות היה גבוה מדי, וזה בעצם... אני לא יודעת איזה רף ציפיות היה, כי מבחינתנו כנבחרת הציפיות היו זה לתת את המקסימום, לנסות לנצח. אני הפסדתי שחקנית טובה, כמובן שגם אני ציפיתי לנצח ורציתי לנצח, נתתי את המקסימום. אבל כבר אמרתי את זה שהיה נקודה לפה נקודה ישן, שאם היה משתנה אז גם המומנטום היה משתנה. אני מאוד מרוצה מעצמי, מהיכולת שלי בשבוע הזה. ונכון, אז יש ציפיות ורוצים וזה, וזה נותן אווירה טובה וזה כיף שאנשים גם סומכים עלינו ורוצים, אבל לא תמיד זה הולך לטובתנו. את חושבת שאולי העובדה שאת משחקת פעם בשלוש שנים בבית פוגעת בך, כי דולי סלע, אני משחק אולי פעמיים בשנה בבית, אז הוא רגיל לזה והוא גם נהנה מזה ו... נכון, אבל הנה, גם לדודי סלע הוא עשה ניצחונות מדהימים, וגם הבנים בזוגות, והראל עשה אז נגד רוסיה, והפעם האחרונה אז הנה הם הפסידו לאוסטריה, שכולם אמרו, וואי, איך הם יכולים להפסיד, זה קורה, זה טניס, זה... זה מאוד קשה, אי אפשר כל יום להציג את הטניס הכי טוב שלך. אנחנו נמצאות, יוליה משחקת, יש לה הפסקה של המשחק שלי ואז יש לנו זוגות. אני משחקת, יש לי חצי שעה הפסקה וזוגות. אמרתי כבר אתמול, הולכים לישון מאוחר, קמים מוקדם. שיחקתי 7-8 משחקים ב4 ימים האחרונים. זה לא משהו קל, אף אחד לא יודע שאני בכלל פצועה, אבל אתם יודעים, כאילו, לא צריך לחפש את הלמה, את הקטע הלמה, למה. צריך להמשיך, ליהנות ממה שאנחנו עושים, צריך לראות את החיובים ממה שעשינו וליהנות ממה שיש לנו. אנחנו נבחרת טובה ואנחנו מנסות את המקסימום, לפעמים נצחים, לפעמים מפסידים, אין מה לעשות. שאלה אולי אם באמת, אם היה אותה שיטה בגברים שיוצא לנו לשחק פעם בשנה בבית, בממוצע, זה היה עוזר לך, ולא ככה ש... יכול להיות, גם הלוואי שהיה לנו את השיטה של הבנים שלא צריך לשחק את הבתים האלה. זה שוחק, זה הורג, זה כאילו, אצל הבנים אין את זה. יש להם תאי אחד מול כל אחד, לא משנה באיזה, אם אתה בבית אחד, בית שתיים, בית שלוש, לא יודעת. זה הרבה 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 יותר קל, ואתה יודע, גם אל תשכח שכשהבנים משחקים, הם לא משחקים יחידים וזוגות. אנחנו משחקות כל הזמן גם יחידים וגם זוגות, זה גם משהו שמשפיע. שאלות? אולי צריך לשנות את זה. זה לא בחייתנו פה. אני רוצה ברשותכם רק להגיד עוד משפט אחד. אני חושב שנפגשנו הרבה פה באוהל ובחוץ, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות באמת להגיד, אנחנו דברים לפעמים נלקחים כמובן מאליו, אז אני חושב שעצם העובדה שנבחרת ישראל מגיעה בהרכב החזק ביותר תמיד, תמיד, עם דגש על תמיד, ואני מתכוון לשחר ובזמנו אנה וציפי שיצרו איזשהו מורשת ועכשיו זה יהיה יוליה והבנות הצעירות, אני חושב שזה לא מובן מאליו, ואני כקפטן יש לי כבוד גדול להיות עם הבנות האלה במהלך השבוע הזה ולייצג ביחד את מדינת ישראל, שלפי דעתי זאת זכות נדירה שלא ניתנת לכל אחד, וכמובן לצוות הנהדר שהיה פה ובונה, אל תכתבו את זה, אבל קראו את התחת, עבדו מאוד קשה כל השבוע הזה, זה תומר וזה לירן וזה אייל, תומר דנק, אייל ארליך, לירן קלינג, יעקב קושינסקי, וחבל הזמן איך הצוות הזה עבד, וכמובן גם לאיגוד הטניס שבאמת א' הביא את האירוע הזה לכאן,
ולמיכאל ולמשה שעמדו מאחורינו לכל בקשה ולכל דרישה ב-100%. מקווה שניפגש שנה הבאה איפשהו. בירושלים.